חברים שלי, הכל טוב? וואלה. אצלהם נראה בסדר, מאוד סביר, לשלוש ימים ראשונים. וואלה, סטנדרט. יודעים מה? נשבע לכם, אין יותר טוב מהסטנדרט. זה המצב הכי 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 טוב שיכול להיות. גם לנו וגם להם. נשבע לכם. לא רוצים יותר טוב ולא רוצים פחות טוב. תחשבו על זה. אנחנו נראה את היפני. מחזיק קומץ דגיגים. היידי יפן. YNG, כן? לא להתבלבל. YNG. מדי אין מזרח הרחוק. אך, איזה אצילות. וואווויה!